נכון, יום אני הנישואים. רציתי אחים יקראו לסבתות סבתא. ומה איתך, איילה ועדי ומעיין? כן. סבתא אני אוהבת אותך מאוד. כי את לא צועקת ממש, ואת רק אומרת לא. נכון. ואת מפרגת וסבתא. ולמי כיף עם סבתא הודית וסבא יעקב? אנחנו אוהבים אותך סבתא הודית. ומי רוצה לבוא לסבתא הודית ולסבא יעקב לחגים? אני. נכון? לאיזשהו חג נבוא, נכון? או ראש השנה או פסח, נכון? פסח, ראש השנה. אוקיי. וכמה, אתם יודעים כמה שנים סבא וסבתא כבר נשואים? 36 שנה, נכון? זה הרבה, נכון? אז זה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 15. זה הרבה מזה, נכון? הרבה יותר. עדידוש, את רוצה להגיד גם כן? את רוצה להגיד יום הנישואים? סבא וסבתא אני ממש אוהבת. אני אוהבת אתכם כי סבא וסבתא וסבתא. ומה עשיתם השבת? למה אתם כולם בבית של דודה יעל? כי אנחנו... עשיתם סליפ אובר ביחד? כן, היום גם. סבא, this is for you. יצ'קו המטיסנו. יצ'קו המטיסנו. מה זה? אני יודעת. וואו, יפה. סבא, זה בשבילך. אוקיי, כולם לעמוד ביחד? רגע, זה לא יום הולדת. כולם לשבת, לעמוד ביחד ולעשות ככה. הם לא רואים. רגע, חסרה לנו עדי. עדי, בואי, תעשי ככה. אוקיי, יום הנישואים, סע.